אתם רואים אותי מדבר עם השופט? אתם רואים אותי מדבר עם השופט? פעם שלישית אני שואל. תן לי 10 שקיות במבה ונהיה מסודרים. מכבי! Decided to play Israeli national team. I said to my coach in Croatia. Como era o caso da Grécia, fechada, bem fechada, e sai na frente. I had a list of the winners, list of Liverpool players that are English players, and when you see that, then your name amongst some of the great players in the world. Cioè non è che lo vivo come una così, come una situazione, vabbè, ha detto bravo a lui, non a me, ma per me non me ne frega niente, insomma. Situazione, vabbè, ha detto bravo a lui, non a... בהחלט, אנחנו יודעים שדברים מתפתחים תוך כדי טורניר, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, שורה תחתונה, אתה לא שינית את דעתך. לדעתך, זאת שתיקח את הגביע היא... מכבי! מה, יש איזה סוד, איזה כלי סודי שאתה שומר למשחק? מלא שפנים. אתה תראה כמה שפנים פה על המגרש. אלפי שפנים יש כאן. סיפרו לי שאתה תשים את מנו, אתה תחפש אותו לתור ילד והוא ייכנס... יכול להיות שאנחנו נשים עם מנו, אנחנו קודם כל נדביק לו קצת רסטות. כי הוא עם שיער קצר. תכף שם את החולצה של אבי נימני ועולה למגרש. גיא, המון תודה. אתה כמובן תהיה איתנו ובתוכנית היציע המרכזי של שודר בכל ערב ב-9, אבל לפני שאתה הולך, בוא תראה את הדבר הבא. Acábalo.